ערב טוב, אנחנו מתחילים שיעור של שמואל בפרק ב' ג' בשמואל א'. פעמיים הקדוש ברוך הוא מדבר אל אלי ומטרה בו על מה שקורה עם הילדים שלו. בפעם הראשונה כל זה בדיבור אישי לחלוטין, ויבוא איש האלוקים אל אלי ויאמר אליו כה אמר השם, פרק ב' פסוק כ"ז, כן, תודה. ויבוא איש האלוקים אל אלי, אני מוריד את זה פה רק, ויאמר לו, אגב, מה שלא אמרנו, מי זה איש האלוקים הזה? יש הרבה מקומות בתנ״ך, במיוחד בהתחלה, שלא כתוב מי הם אנשי האלוקים, אבל בחז"ל יש דבר מאוד מעניין, שבמדרש אומר שזה אלקנה. כלומר, בעצם יש פה, עוד רגע נגיע לקונפליקט הגדול בפרק ג' בין שמואל הילד לבין המורה שלו אלי, כאן יש לנו בעצם קונפליקט בין הדמות הקצת חלשה אולי של אלקנה, לא חלשה רק כי חנה יותר חזקה ממנו, אבל בין אלקנה, שראינו אותו כדמות צללים כזאת של פרק א', חז"ל מדברים עליו שהוא עלה לרגל וגרם לעלייה לרגל, אבל באופן עקרוני הוא איש מאוד נוח, מאוד שקט, מאוד מאחורי הקלעים. ופה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מטיל עליו משימה קשה מאוד, ללכת לאלי הכהן, שבסך הכל הוא המורה הדור של אותה תקופה, ולבוא ולצעוק עליו, כן? ולתת לו את הנבואה, אין לו מה לעשות. ויבוא איש האלוקים אל אלי. ויאמר אליו, כה אמר השם, אלוקי, כה אמר השם, אני לא נגליתי אל בית אביך ביותם במצרים לבית פרעה, ובחור אותו מכל שבטי ישראל לכהן, לעלות על מספחי, לקטורת, לשאת אפוד לפניי, ואתנה לבית אביך את כל אישי בני ישראל, למה תיבטו בזבחי ובמנחתי אשר ציוויתי מעון, ותכבד את בניך ממני, להבריאכם מראשית כל מנחת ישראל לעמי, הכל בלשון נוכח, כן, בגוף שני, אתה ואתה ואתה, כי הוא מדבר אליו ישירות. לכן נאום השם, ערב טוב, לכן נאום השם, אלוקי ישראל, אמור אמרתי, ביתך ובית אביך יתהלכו לפני יד עולם, ואתה נאום השם, חלילה לי, כי מכבדי יכבד ובוזי יקלו. הנה ימים באים, כן, וגדעתי את זרועך ואת זרוע בית אביך, מהיות זקן בביתך. ויבטתה צר מעון בכל אשר ייטיב את ישראל, ולא יהיה זקן בביתך כל הימים. כלומר, הזקנה של אלי, שהיא הייתה הסמל המסחרי שלו, כמו שהמעיל זה הסמל המסחרי של שמואל, הזקנה היא האתרת ציבה של אלי, היא פתאום הופכת לאבן הנגף. אתה לא תזכה להגיע לסיבה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על זה כאיזשהו חטא ועונשו, צריך לבוא ולומר שיש איזשהו קשר בין הזקנה של אלי לבין החטא, לבין האשמה. כלומר, הזקנה יוצרת בעצם את הטענות שהקדוש ברוך הוא אומר כלפיו. כן? לכאורה, אנחנו רואים מעין מידה כנגד מידה בעונש, כן? אתה זקן, אז אתה לא תזכה, לא אתה ולא הילדים שלך שיהיו זקנים בביתך. כן? איך זה יכול להיות? אז אני חושב שזה שוב, הכל מתקשר לאותה נקודה שדיברנו עליה כל השיעורים. בעצם האדם הדתי במקרא, במציאות, בזמנם, בזמננו, תמיד שואף לבן אדם למקום. וככל שהוא נהיה יותר מבוגר, אז חז"ל הרי מדברים על השכל, על הזקנה שהשכל מתחזק והגוף נחלש, ואז כבר האדם פחות אהבתני, והוא פחות אדם, והוא יותר איש רוח, אז הרוח נהיה חזק, וזה אלי, זאת אומרת, הזקנה שלו בהחלט מחזקת את הדברים, את הקשר שלו בין אדם למקום. כלומר, הוא נהיה יותר סגפן, הוא נהיה יותר שומר, הוא נהיה יותר מרחיק את אתם מכירים את האנשים המבוגרים, כן, יותר קפטנים, אתם מכירים את הדמות של האדם הזקן בבית הכנסת שהוא מקפיד ומרחיק, כן? והוא לא עושה את זה כמובן מראה, אלא כי ככה זה, כי ככה נראה לו באמת לשמור על החומות. אז זה, אני חושב שזו הנקודה פה, שהזקנה של אלי זה לא איזושהי מציאות, וזה לא איזשהו סתם תיאור שהתנ"ך משתמש בו על אלי,
כי המידה כנגד מידה כאן באה ומראה שהזקנה היא אם כל חטאת שלו. ולא לחינם שמואל נער, שמואל ילד, כן? הילדות כאן מצטיירת כנגד הזקנה, זאת אומרת יש כאן אימות לא רק כי יש כאן איזה סבא זקן שמגדל איזה ילד, אלא יש כאן אימות אמיתי בין הכוח הנאורים להתחדש לבין הכוח המאוד שמרני והאליטה הכהנית. ואיש לא אחרית לך ממזבחי לחלות את עיניך ולהעדיף את נפשך, וכל מרבית ביתך ימותו אנשים. וזה לך האות אשר יבוא אל שני בניך, אל חופני ופנחס, ביום אחד ימותו שניהם. והקימותי לי כהן נאמן, כאשר בלבבי ובנפשי יעשה, ובניתי לו בית נאמן, והתהלך לפני משיחי כל הימים. והיה כל הנותר בביתך, תשימו לב ש... בניגוד לכל הפסוקים שהם פסוקים ישירים והוא מדבר אל אלי ואומר לו את החטא פנים אל פנים, היה כל הנותר זה מין פסוק שהקדוש ברוך הוא מדבר כאילו על עצמו, הנביא מדבר על עצמו, כן? מה אני אעשה? זה יהיה כל כך גרוע, אומר הנביא, עד שהנותר בביתך יבוא להשתחוות לו לאגורת כסף וכיכר לחם, כלומר יהיה עוני גדול, יהיה שאיפה באמת שלך לחזור על הכהונה, ושאיפה אולי שלך לחזור אל מנעמי הכהונה, כן? כי הרי הבנים שלך, כל החטא שלהם זה מנעמי הכהונה, ואתם כל כך תצטרכו את זה, שאפילו את המינימום לא יהיה לכם, ואמר ספחני נא אל אחת הכהונות, לאכול פת לחם. בפעם הקודמת הבאנו אל מול הסיפור הזה של בני אלי, את בני הרכבים, ואת בעצם הנבואה, שלהם, ראינו את זה בדברי הימים ובירמיהו, שבני הרכבים מסמנים בדיוק את הדבר ההפוך, הם שומרים על אותה נבואה ומסורת שאמר להם יונדב בן רחב, הזקנם, שלא לשתות יין, כי הוא הבין שזה מה שגורם לגלות, הצחוק והסיאוב וכל הדברים האלה מרחיקים את האדם ומביאים אותו לידי חטא. ולכן כל כך התלהבנו מהם, כן? מתלהב מהם הנביא, והוא אומר להם להפך, אתם תזכו לזקנה ואתם תזכו למסורת, בדיוק הפוך מבני אלי. רק עוד אנקדוטה מעניינת, המשנה בתענית מספרת על כל מיני ימים שהיה בהם קורבן עצים. היו כל מיני משפחות מעם ישראל שהיו אחראיות להביא עצים למערכה. הרי למערכה בעצם כשאתה שורף פר, זה... כמות מאוד גדולה של בשר, אתה צריך הרבה גחלים, אז אתה צריך הרבה עצים, אז יש את המערכה הבסיסית, אבל יש את המערכות שזה ממש היה בניין גדול עם הרבה מאוד אש, והיו משפחות שהיו מתנדבות, וכל אחד מהם המשנה מונה את התאריך שהיה להם לנדוב את העצים. מעניין שיש את משפחת יונדב בן רחב, והנה התאריך שלה זה יוד מאב. לא יודע אם זה מקרה או לא מקרה, אבל זה מאוד מעניין, החיבור הזה למקדש, הוא כן, ת' באב וי' באב, זה א' י' באב זה היום שבו נחרב בית המקדש עצמו, אבל גם אם לא, זה היום שאחרי, כלומר יש איזשהו חיבור ורצון דווקא אחרי השקיעה והדקדנס שאנחנו רואים בחורבן הבית, הם רוצים להתחבר אל המקדש, להרים אותו ביום למחרת, לנדוב, להביא עצים, ואנחנו רואים שהם לא כהנים, כי הם לא משפחת כהנים, אבל הם כן מתחברים למקדש מהצד, הם רוצים להיות חלק ממנו, אז אם הם עושים מה שהם יכולים, הם יכולים להביא עצים, זה הנדבה שהם מותרים ביום אחרי החורבן, הם ככה רוצים להתחבר ולבנות את בית המקדש. זה קצת גם קשור לסיפור של בני אלי, שהם כהנים, אבל עומדים מהצד, שזה הדבר הכי נורא, אתה... גנטית, חלק מהמעמד שאמור לתפקד, כן, ואתה לא מתפקד. וכאן יש לך אנשים שהם לא יודעים שהם לא יכולים להיות, אבל הם כל כך רוצים להיות על יד ונותנים להם, כן, הם מקרבים להם את העצים, אז גם זה אולי איזושהי תמונת ראי של הדברים שקורים פה. אנחנו עוברים לפרק ג', למעשה כבר עברנו עליו בפעם הקודמת, נחדד עוד כמה וכמה דברים. והנער שמואל משרת את השם לפני אלי. אז כמו שאמרתי, הנער מול הזקן, אלי הזקן, הנער שמואל, ויש כאן בבירור שני קצוות. יש כאן, זאת אומרת, זה לא מקרה, זה לא סיפור, אלא ברור שיש פה גישה חדשה שמייצג שמואל כילד, ראינו את זה גם בסיפור של האנשה שלו, שאלי הכהן רצה להעניש אותו,
על זה שהוא הורה הוראה לפני רבו. כן, הוא היה ילד מול הנביא הגדול, הנביא, הכהן הגדול, אלי. ודבר השם היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. אז יש לנו כאן באמת הקדמה, אין חזון נפרץ, כלומר זה לא מצוי, זה לא ופרצת ימה וקדמה, כן, זה לא מצוי וזה לא קורה, שיש נבואה. דיברנו על זה שאנחנו היום מסתכלים על התנ״ך מלמעלה, לומדים את, מכירים את הספרים, אז זה נראה לנו נבואה שיש המון נביאים וכל אחד מהם שונה קצת מהשני. אבל צריך ב-on time להסתכל על הדברים בזמן אמת, וכרגע בספר שמואל אין נבואה, אין כזה דבר. שתיושע שהוא לא בדיוק נביא, הוא... זה המשך של דבר השם, זה הכל, זה כניסה לארץ, אין מה לומר לעם ישראל חוץ מהוראות מצביעיות, מלשון מצביא, איך להיכנס, איך לכבוש, מה לעשות וכו'. יש לנו את ספר שופטים, שיש שם קצת את דבורה הנביאה, אבל גם עיקר הדברים זה שירה, זה איזושהי השגה רגעית גבוהה, פחות בהוראה לציבור. וכאן אנחנו למעשה מתחילים לפתח את הנבואה. אחד החידושים הגדולים של ספרי הנבואה, וזה שוב קשור לאותו נושא, ואנחנו נחזור על זה הרבה בספר שמואל, כל הנביאים מדברים בעיקר על בן אדם לחברו. כשאתה היום בא ועושה עצרת כינוס, מה קרה במירון, או מה קרה בקרלין, אני לא יודע מה, אתה תמיד תתפס, לא משנה לאן תלכו, כן? אם אתה לא נתפס לעניין הפיזי, כן? לאחריות, לחוסר, לבטיחות ודברים מהסוג הזה, אם תתפס לעניין דתי, זה תמיד יהיה בן אדם במקום. זה יהיה צניעות, זה יהיה כוונה בתפילה, זה יהיה דיבורים בתפילה, זה כל מיני דברים מהסוג הזה, ולא משנה איפה. וכשאתה חוזר לדברי הנביא, אתה כל הזמן מוצא, למשל, הגמרא וחז"ל מדברים תמיד על ביטול תורה. כשאתה מסתכל בנביאים, אין כל כך ביטול תורה, זה לא דבר שהם מאירים עליו. כן? זה קשור כמובן להתפתחות התורה בבית שני, אחרי תקופת הנביאים. אבל בנביא עצמו, כשאתם קוראים ירמיהו, ישעיהו, מה ישעיהו מדבר? כשאתם קוראים חזון ישעיהו, זה הכל דברים חברתיים. כן, זה אלמנות, זה גר, זה יתום, זה היחס לאחד לשני, זה משקלות, זה לא לשקר ולא לגנוב. כן, הרבה עבודה זרה. והרבה עבודה זרה, נכון, הרבה עבודה זרה. אגב, גם שם הרבה פעמים בהיבט היותר חברתי, לא תמיד בדתי, כן? פחות בן אדם למקום, לפעמים כן, אבל הרבה פעמים גם בהיבט החברתי של העבודה זרה, של השחיתות ושל העוללות ושל היין ושל המסבעות שסביב העבודה זרה. ואנחנו מוצאים המון המון בן אדם לחברו ומעט מאוד בן אדם למקום. זה נכון שיש כמה עבירות, אבל למשל דברים שהיום הם א' ב' בכלל לא מופיעים בנביא, למשל שמירת שבת, כמעט ולא מופיעה. אם היא מופיעה, מופיעה בעזרה ובנחמיה, אז חז"ל דווקא למדו את הדברים הדרבנניים, את השוק שהם היו עושים בשבת, מסע ומתן בשבת, כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל הדברים הקלאסיים, כן, לא היה את כל האבות ותולדות, אבל את עיקרי הדברים דאורייתא, שהם, אני יודע מה, מציתים אש בשבת, זה לא היה קורה, זה פשוט לא קרה. כן, יש לנו את המקושש, אחד וזהו, זה לא היה קורה. העם לא היה חוטט דווקא בדברים האלה. אין, צריך לדעת שגם כשאתה רוצה לחטוא, אתה לא יכול לשבור כיוון לגמרי. אתה צריך תמיד לחטוא בתוך הגדרות. יש, היה רב, הוא היה ספרן בבית אריאלה בתל אביב, תלמיד חכם אדיר, הרב ראובן מרגליות, בתקופת הרב קוק, עלה מלבוב לארץ, וכתב המון ספרים, היה פשוט בעל בקיאות אדירה. ויש לו כמה וכמה רעיונות מבריקים ביותר, גם על הנביאים. אז כשנגיע בעזרת השם לספר מלכים, הוא שואל, הרי יש שם את ירובעם, והנביא אומר שבחודש אשר בדה מליבו. כן? זאת אומרת, ירובעם כביכול, כדי לציין את החלוקה שלו מרחבעם, משלמה, מכל בית דוד, בא וממציא חג, בחג, עושה במר חשוון, במקום בחודש השביעי. עכשיו כולם לומדים את זה, וזה הפשט שלומדים בגן. אז שואל הרב מרגליות שלה מאוד פשוטה, אבל מאוד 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 נכונה. תחשבו היום, איזה תנועה שאתם רוצים, הציבור הכי לייטי שיכול להיות בעולם.
שמישהו יציע להם לעשות את סוכות, לא בתתוו בתשרי, אלא בתתוו בחשבן. אתם יודעים מה? לא יציע להחליף, יציע גם לעשות אותו בתתוו. מי, אפילו לא רפורמי, אפילו לא, אני לא יודע מה, תנועות יותר, זה לא ילך בכלל, זה לא יתחיל ללכת, בוודאי לא בתקופה שלהם. שאלה הרב מרגליות, איך זה עבד? יש לו תירוץ מבריק ביותר, לא משנה כרגע, הוא טוען שבעצם לא עלה על דעתו של ירובעם לבוא ולהוסיף חג, מה שעלה על דעתו זה לעשות עיבור השנה במקום באדר בתשרי. זה היה קנית שהחלוקה שלו על החזל, וכך בעצם הוא היה יוצר חג שהוא היה מקובל, אבל הוא היה בעצם שקרי, כן? כי הוא היה כאילו חודש השביעי, אבל הייתי מכפיל את החודש הזה על ידי תשרי ב', כן? זה הרעיון שלו. בכל מקרה, אני חושב שהרעיון הוא מאוד חזק. אתה לא יכול לזייף, אלא אם כן אתה בא ועושה משהו אותו דבר, כן? אתה לא יכול לעשות משהו אחר. אנחנו רואים את זה כל הזמן, כן? בחיקוי נגיד, סתם, כשאתה רוצה לחכות טקסי נישואין, או כשאתה רוצה לחכות משהו, זה אף פעם לא יהיה שבירה לגמרי, זה תמיד יהיה אותו דבר, יש טבעות, אז גם האישה נגיד תיתן לגבר, סתם, כן? זה תמיד יהיה more of the same, אבל באותו דבר. אז גם פה צריך להבין שהנבואה, כשאנחנו מגיעים אליה, לא יכול להיות שיקרה כאן משהו שהוא לא מקובל. כשהנבואה מדברת, היא תמיד מדברת על הבן אדם, לחברו, על הדברים, חילולי שבת לא היו. לא היו ולא הייתה מדברת עליהם. מה שהיא תמיד מדברת זה על שחיתויות ועל משקלות, ועל כל הדברים האלה, הם היו והם יהיו, וזה הכל. וכאן כבר אנחנו רואים את הפעם הראשונה, ששמואל בא ומתחיל מקבל נבואה ראשונה, ואנחנו רואים כמה וכמה מהסממנים של הנבואה שיהיו לדורות. אנחנו נראה את זה בפרק הזה. אז והיא ביום ההוא, כן, אחד המפרשים, נדמה לי הרד"ק מציין, זה לא יום, זה לילה, כן, אבל יום זה גם לילה, אלי שוכב במקומו, ועיניו החלו כאות, לא יוכל לראות. כן, זה מאוד דומה, גם זה הרד"ק מציין. כשכתוב לנו אצל יעקב, אז כתוב שהעיניו, ועיני ישראל כבדו מזו, כן, לא יוכל לראות. ואז מה? וירא את יוסף, כן, או את בני יוסף. זאת אומרת, מיד, כתוב שם כהוא, הם לא, הוא לא היה עיוור, הוא היה רק עיניים, הוא לא ראה טוב. מיד כתוב שהוא ראה, גם פה, ויהי ביום ההוא ואלי שוכב במקומו ועיניו החלו כהות, לא יוכל לראות, אבל הוא כן רואה את מה שהולך, הוא רואה בערך, כן? הוא רואה לא טוב. אז זה הרי מעניין של הרד"ק, כלומר הרעיון הוא לא להדגיש את העברות של אלי, אלא להדגיש להפך את החצי הכוס המלאה, שהוא כן רואה משהו, תכף נראה. ונר אלוהים טרם יכבה, ושמואל שוכב בהיכל השם אשר שם, ארון האלוקים, ארון אלוקים. כן, אז הפסוק הזה הוא קשה, כי אי אפשר לשכב בעזרה. חז"ל אומרים שאין שכיבה אלא למלכי בית דוד בלבד, כן? הוא לא מלך בית דוד, שמואל, נכון? הוא לוי, הוא כהן, כן? הוא משבט לוי, הוא לא משבט יהודה. יש לנו בעיה כזאת עם שני אנשים, לפחות. יש לנו את יהואש, שיוברח במלכים א' במלכים ב' מסבתו עתליה, כן, ויגודל בבית המיטות או חדר המיטות, זה קודש הקודשים, אבל זה באמת פיקוח נפש, אנחנו יכולים להבין את זה, כן, גם אם הוא ישן שם ממש, זה היה ממש, סבתא שלו הייתה 200 מטר משם בארמון והייתה הורגת אותו. זה אפשר להבין, אבל שמואל שהוא ישן ובאמצע המקדש, המשכן, עם כל הכבוד, זה לא לפי ההלכה, אז יש בזה כמה וכמה פירושים. רוב המפרשים נטו לחלק את הפסוק קצת אחרת, כלומר, לא הוא שמואל שוכב בהיכל השם, אשר שם ארון האלוקים, אלא הוא שמואל שוכב, נקודה, לא בהיכל השם, אלא כל הסיפור הזה, נר אלוהים, תרם יכבה, איפה זה בהיכל השם אשר שם ארון אלוקים, כן? כלומר, בעצם שמואל שוכב מבחוץ, ואלי שוכב מבפנים, כן? יש לנו בפרשיות של ספר במדבר, שקראנו את פרשת במדבר, נסו, גם בפרשת קורח,
יש מצוות משמר המקדש, כן? צריך לשמור על המקדש. המשנה אומרת שב-24 מקומות היו שומרים על המקדש. חלק מהם, 21 מהם, זה של הלוויים, ושלושה של הכהנים, כן? אז יש משמר קצת יותר פנימי של הכהנים, וקצת יותר חיצוני של הלוויים. אז זה מה שקורה פה. אלי ישן בפנים, שמואל ישן בחוץ, אבל שניהם שוכבים וישנים, זאת אומרת, כל חייהם זה רק סביב הדלת אמות, כן, אני מניח שהם יוצאים מחוץ על החצר של המשכן, אבל באמת זה חיים טוטליים של מסירות נפש למשכן. ושמואל שוכב באחד השם אשר שם ארון אלוהים. כן? ויקרא השם אל שמואל ויאמר הנני. אגב, תזכרו את הפסוק הזה, איכל השם יכול להיות רק אשר בו יש ארון אלוקים. זה יהיה חידוש גדול מאוד שיהיה אפשר בכלל לקיים איכל השם בלי ארון אלוקים, מה שקורה כל בית שני. חז"ל אומרים במסכת יומא בדף כ"ב שבבית שני לא היה חמישה דברים, לא היה ארון הברית, כן? אנחנו יודעים שאבן השתייה הייתה שם ולא היה ארון כל ימי בית שני. זה חידוש גדול שהבית בכלל יכול לתפקד ויש לו דין של מקדש או של משכן בלי ארון. נראה תכף מה קורה כשאין ארון בפרק הבא. ויקרא השם אל שמואל ויאמר הנני. זה עובר, כמו שאמרתי, דווקא אלי שוכב בפנים, כלומר יותר מערבית, ושמואל שוכב יותר מזרחית, כלומר יותר החוצה. הכל יוצא מקודש הקודשים, מבין שני הקרובים, עובר את אלי ומגיע אל שמואל, כן? אלי לא שומע, ככה זה נבואה. הקדוש ברוך הוא מנחית את הנבואה אל עבדיו הנביאים, אל מי שהוא רוצה. ויקרא השם אל שמואל ויאמר הנני. וירוץ אל אלי, ויאמר הנני, כי קראת לי, כן? אז הנני, הוא מיד בטוח כרגע שזה הרב הזקן שהעיר אותו, והוא רץ. למה הוא רץ? כי הוא לא רוצה להטריח אותו. הנני כי קראת לי, ויאמר לא קראתי, שוב שכב וילך וישכב. כן, אני בסוף השיעור הקודם ציינתי את כל המון פעלים, וירוץ, ויומר, ויומר, וילך, וישכב, מזכיר לנו את עשיו, כן? ויוכל, וישת, ויקום, וילך, להבדיל, כן? בעצם להראות את הכבדות, את המון המון פעלים שיש פה, קשה לשמואל עם זה, כן? כרגע הוא אפילו לא מתחיל להבין שמדברים אליו, אבל המקרא מציין לנו בדרכו שזה כבר יהיה לו קשה. ושמואל, תרם ידע את השם, ותרם יגלה אליו דבר השם. זו הפעם השנייה שהפסוק טורח לחזור, ודבר השם היה יקר בימים ההם אין חזון נפרץ, וגם באמצע העלילה כתוב לנו שהקדוש ברוך הוא לא מדבר, ובסוף העלילה אנחנו נראה שויוסף השם להיראות בשילו, כי נגלה אליו, נגלה השם על שמואל בשילו. כלומר, הפרח פרח, הנבואה יוצאת. שמואל הצליח להוציא את הדבר הזה, אבל כרגע הנבואה מקשקשת בצורה מאוד סגורה בתוך איזשהו מקום סגור, אין כמעט מי שישמע אותו. ויוסף השם קרא שמואל בשלישית, ויקום וילך אל אלי, ויאמר הנני, כן, שוב ויקום, כי בפעם השלישית, בפעם השנייה שכחתי לומר, רק שנייה אחת, לא, סליחה, ויקום שמואל, וילך אל אלי, כן, אבל לא כתוב שהוא רץ אל אלי, נכון? בפעם השנייה שמואל כבר לא, בפעם הראשונה הוא רוצה ממש מהר, אדם זקן שלא יחפש אותו, שלא יקרא לו, לא להטריח אותו, אז הוא רוצה הכי מהר שאפשר לבוא ולהיענות. הפעם השנייה הוא כבר איכשהו מרגיש שזה לא עניין רק שלו, אז הוא הולך יותר לאט. ויוסף, השם קרוא שמואל בשלישית, ויקום, וילך אל אלי, כן? ויאמר הנני, כי קראת לי, ויבן אלי, כי השם קורא לנער. בפעם השלישית, וזה כבר אמרנו, יש חזקה, יש הרבה מאוד פעמים במקרא, שהשלישי הוא מפנים משהו, והרביעי הוא כבר השובר שוויון,
כן, אמרתי את כל הדגם הזה של כה אמר השם, שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, מואב, עמון, כל הנביאים שהוא אומר את זה כלפיהם. גם פה יש את הפעם השלישית, הוא מבין שהשם קורא לנער והוא מכין את הפעם הרביעית. ויאמר אלי לשמואל לך שכב, והיה אם יקרא אליך, ואמרת דבר השם כי שומע עבדך. וילך שמואל וישכב במקומו. ויבוא השם ויתייצב. ויקרא כפעם בפעם שמואל שמואל, ויאמר שמואל דבר כי שומע עבדך. רוצה רגע להתעסק עם המילה ויתייצב שמופיעה אצלנו בפסוק י', ויקרא כפעם בפעם, מזכיר לנו קצת? אם? ויתייצב עם השם, אוקיי, דווקא התכוונתי למשהו אחר, נכון אבל? מזכיר, לי זה קצת מזכיר את הלשון של בלעם, כן? ולא הלך כפעם בפעם לקראת נחשים, או יש שם גם את אותו רעיון שהקדוש ברוך הוא פעם אחרי פעם והתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו והוא רוכב על אתונו, כן? הוא לא מזהה ולא מזהה ולא מזהה ואז יש את ההתייצבות. אבל אני רוצה להזכיר עוד מילה אחת ואולי זה... גם? מרים? נכון, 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 נכון. ותתעצב מרחוק לדעה מה יעשה לו. נכון? וזה אולי מתקשר גם בדיוק אל חנה, שאני רוצה כאן לסגור איזשהו מעגל שלא נגענו בו בתפילת חנה. חנה באה בתפילה שלה, וכשאלי לא מזהה אותה, היא אומרת לו, אני האישה הניצבת עמך בזה, אל הנער הזה התבללתי. כן? אתם ניצבים היום כולכם, ודתן ואבירם יצאו ניצבים, כן? עוד כמה פרשות. מה ההבדל בין, מה מציין את המילה להתייצב? יש לנו שתי גישות להתקשר אל הקדוש ברוך הוא. כל התנ״ך ובתפילה בכלל. יש את הגישה שמייצג אלקנה. כשאלקנה עולה בפרק א' להשתחוות, למשכן שילה, ועלה האיש ההוא מאירו מימים ימימה, להשתחוות ולסבוח, להשם צבקות בשילו. עכשיו, טעות נפוצה, להשתחוות זה לא מה שאנחנו קוראים להשתחוות, כמו בסרטים שאתה קד קידה, זה נקרא לקוד. להשתחוות בתקופת הגמרא, המקרא, כוונה היא בפישוט ידיים ורגליים, היום זה אסור, אבל ממש ככה וליפול כלפי הקדוש ברוך הוא. כך עושה שלמה, כן? כשהוא משתחווה באותה תפילה מפורסמת שלו, פשוט משתחווה לחלוטין. והרעיון שאתה בא ובעצם פושק את כל הגוף שלך ומעיין את הקומה שלך, אתה הופך לנרמס כביכול, ואתה שוכב מול הקדוש ברוך הוא, אתה בעצם אומר אני כלום, אני נותן את כל הקיום שלי אליך. זה, נקרא לזה, העמדה הנפשית של המתפלל של אלקנה. הוא עולה למשכן להשתחוות ולסבוח, להשתחוות פשוט, לומר לקדוש ברוך הוא, אני לרשותך. אני רוצה להיות עבד שלך. חנה באה ואומרת משהו אחר לחלוטין. חנה באה ואומרת, אני האישה הניצבת עמך בזה. כן? יש אחד מהאדמו"רים, לא זוכר כרגע מי, נדמה לי אוהב ישראל, אמר, וכל קומה לפניך תשתחווה, כשאדם בא ומשתחווה לפני הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להיות בקומה. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא מעוניין שתתאפס כלפיו. זה שאתה אפס הוא יודע, כן? מי אתה? הקדוש ברוך הוא רוצה שתבוא עם כל הקיום האנושי שלך ותעמוד מולו. זה גם היה, אגב, נקודת מחלוקת עקרונית מאוד בין הצדוקים ובין הפרושים בקטורת. יש גמרות ומשנה ביום הכיפורים שהייתה מחלוקת בין הצדוקים ובין הפרושים איך לעשות את הקטורת ביום הכיפורים. כתוב כי בענן יראה על הכפורת, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפער בן בקר, כי בענן יראה על הכפורת. למדו הצדוקים שכשאתה נכנס פנימה, אתה נכנס עם ענן, כלומר, לכהן הגדול היה גחלים ביד אחת וקטורת ביד שנייה, אם הוא מערבב אותה מיד מתחיל השן, והצדוקים למדו שהוא מערבב את השן כבר בהיכל, כבר כשהוא עוד לפני הכניסה, וכשהוא נכנס, אז יש הרבה עשן, ואז מתקיים את הפסוק כפשוטו, כך לשיטתם, כי בענן נראה על הכפורת, כשאתה מגיע אליי לראות אותי, תגיע עם ענן.
הצדוקים, הפרושים, כן, ההלכה האורתודוקסית, אומרת לא, אלא איך אנחנו מפרשים את הפסוק הזה, הכהן הגדול נכנס, ואז שם, או על מקום הארון, או בבית שני על התחתית, על האבן השתייה, הוא מערבב בין הגחלים ובין הקטורת, ושם הוא יוצר אשן, אבל האשן הוא לא היה מעורבב, אלא להפך, היה בו סממן, שהוא היה מעלה אשן, שהוא היה משהו מיוחד, שהוא היה עולה דק ומתאמר עד התקרה. מה ההבדל? כן, אפשר להרחיב על זה הרבה, אבל הגמרא מספרת על איזה צדוקי שהוא הכין את הבן שלו ואמר לו שכשאתה תהיה כהן גדול, אז תעשה דווקא כמו שאנחנו מורים. מה זה כל כך משנה? כן, הפרשנות של הפסוק זה כל הסיפור. נדמה לי שיש כאן עמדה נפשית שהיא איך אדם בא ומתפלל מול הקדוש ברוך הוא. המפגש בין אדם לבין הקדוש ברוך הוא, שהוא המפגש שקורה ביום הכיפורים. הצדוקים באים ואומרים, מי אתה בכלל שתדבר עם הקדוש ברוך הוא? מה אתה שווה? אתה כלום. איך המפגש הזה אפשרי? הרי הקדוש ברוך הוא אמר לך להיכנס לפני ולפנים אחת בשנה. באים הצדוקים ואומרים, זה לא אפשרי. מה תעשה? תזרוק פצצת עשן, במילים מודרניות, תעשה בלגן גדול, כאילו תיכנס עם מסכה, שלא ישימו לב שזה אתה ותצא החוצה. זה בעצם הרעיון, העמדה הנפשית שעומדת מאחורי הצדוקים. אדם לא יכול לפגוש את הקדוש ברוך הוא. אם הוא לא יכול, אז איך הוא כן יכול? רק עם מסווה, רק עם מסכה, רק עם אשן, רק עם כי בענה נראה על הכפורת, כשהוא מגיע עם כל האשן, אז כאילו הקדוש ברוך הוא לא רואה אותו, לא רואה כמה הוא בזוי ונותן לו להיכנס. זה הרעיון הצדוקי. הרעיון הפרושי הוא בדיוק אפור. הקדוש ברוך הוא ביקש מהאדם לפגוש אותו. איך זה קורה אני לא יודע, אבל הקדוש ברוך הוא אמר שהאדם צריך להיראות ולראות אותו פעם בשנה דרך הכהן הגדול ביום הכיפורים. אז רגע אחד אתה תיכנס עם כל הקומה שלך. הכהן לא ייכנס ככה, הוא ייכנס, לא שחצן חלילה, אבל עם כל הקיום, עם כל האחריות של כל עם ישראל וכל העולם כולו אולי, על הגב שלו, וכך הוא יפגש את הקדוש ברוך הוא. שנייה אחר כך, הוא באמת יערבב את האשן, ואז, אבל האשן שלו לא יהיה אשן של בלגן, אלא הוא יהיה אשן זקוף, הוא יהיה אשן של קומה תמירה. יש, אצל הרב קוק, יש קטע בירות הקודש, שבו הוא מתאר את הנצרות, והוא בעצם טוען שזה אותו רעיון, הוא קורא לזה שאיפת הייאוש. כלומר, הנצרות, אומר הרב קוק, מה שהניע אותה מאחורי הקלעים, היה בעצם ייאוש מהאדם. החטא כל כך מובנה וכל כך בילט אין בקיום האנושי, שאי אפשר לצאת ממנו. מי יכול להוציא אותך ממנו? כביכול רק מישהו מבחוץ, רק אותו האיש, הגאולה, האיסורים, כל מיני דברים כאלה. אבל האדם עצמו לא יכול לצאת, אין תשובה, באמת. התשובה לא מועילה, האדם לא מספיק חזק בשביל זה. אז מרוב ייאוש הם באים ואומרים, אוקיי, אני מעיין את הקיום שלי, אין לי קיום, ואני נמצא רק מולך. זה בעצם השאיפה הנוצרית. האדם הוא כלום והוא מול, לכן גם ההרגשה בכנסיות זה תמיד גובה גבוה מאוד ורוממות וויטראז'ים יפים ואיזושהי הרגשה של קדושה מלאכותית כדי ליצור בעצם את האשליה שאתה לא יכול, אתה מגיע לאיזה משהו גדול. היהדות זה לא כך, כן? הבית כנסת הכי פשוט הוא בית כנסת. אתה יכול לעשות אותו יפה, אתה יכול לא לעשות אותו יפה, אבל אין עניין, אתה יכול לפגוש את הקדוש ברוך הוא בארבע עמות שלך. וזה בדיוק ההבדל בין חנה לבין תפילת אלקנה. אלקנה, חלילה, לא טוען שזה נצרות וכו', אבל יש פה שתי גישות, יש את הגישה המתבטלת, שהיא הייתה הגישה הרווחת עד ימי חנה. וחנה באה ואומרת, אני האישה הניצבת. והיא טובעת, חז"ל מדברים על דו שיח שהוא אבסורדי מבחינה הלכתית. היא באה ואומרת לקדוש ברוך הוא, תקשיב, אם אתה לא תיתן לי ילדים, אני אשתמש בתורה שלך כדי לעשות כל מיני טריקים, כדי להיות סוטה, ואז אתה תשקע אותי, אבל אני אשקע אותי מים, ואז אני נזרע הזרע, כן, זה אפילו פרשת השבוע, וממילא הוא יהיה חייב לתת לי ילדים. כלומר, היא בעצם משחקת כאן תורת המשחקים, כביכול עם הקדוש ברוך הוא, ומשחקת בכלים שלו, היא עומדת, יש לה ישות, וזו בעצם הרעיון של ההתייצבות, גם שמואל, ושוב, זה גם זה חוזר לקיום האנושי, הקיום האנושי חזק מאוד, גם בתפילה,
וממילא גם בבין אדם לחברו. כשאתה בא ואתה מוציא את האדם מהמשוואה של יחסי אדם והקדוש ברוך הוא, ואתה כל הזמן מדבר מי אני מולו, אז אתה חי את הבן אדם למקום, אבל הקיום שלך הוא בעצם קיום של עיון, של התעיידות, של להיות לא קיים. ראי איוב, זה יהיה ויכוח ביניהם לאורך כל הספר. הם בעצם טוענים, כל הסבל האנושי הוא לא קיים. הוא קיים בתודעה הפגומה שלך. אתה לא בסדר, אתה חטאת, אתה עשית כך וכך. ואם לא חטאת, כמו שחלקם אומרים, אז כל המחשבות שלך הן פגומות. כלומר, הקדוש ברוך הוא, אתה והקדוש ברוך הוא לא משחקים באותו מגרש. הוא שם ואתה פה, מה אתה בכלל מנסה? וזה בעצם המחשבה של כל ראי איוב. וכל מה שאיוב ישכנע אותם, כל הספר, ויקבל בסוף גושפנקה מסוימת מהקדוש ברוך הוא, יהיה שאני והקדוש ברוך הוא משחקים על אותו מגרש. כי לברוא מגרשים שונים, הקדוש ברוך הוא לא צריך אותי. כן, הוא ודאי יותר עליון ממני, והוא ודאי אין לי מה לתת לו, ואם צדקת מה תיתן לו, וכל מה שאני לא אעשה, גם אם ייתן לו מיליון דולר, זה חצר משמעות, הכל בא ממנו. אז מה, אם הקדוש ברוך הוא ברא אותי, הוא רוצה שאני והוא נשחק על אותו מגרש. כלומר, שאני אבין את הפעולות שלו, עד כמה שאני יכול, והוא רוצה ממני לחקור את הפעולות שלו, ולכן אם יש לי רע, או אם יש צדיק ורע לו, אני רוצה לדעת למה זה קיים, ואני אתבע ממנו. וכל שתי הגישות האלה הן גישות שחוזרות כל הזמן בספרי המקרא, בספרי הנביאים, בספרי הנביאים בעיקר, פחות במקרא, הרצון הזה להכניס שהאדם יהיה לו יותר משמעות דתית, כן, יהיה לו יותר אחריות לעצמו, יהיה לו יותר עמידה מול הקדוש ברוך הוא, יהיה לו יותר יכולת לדבר איתו, זה בכל מקרה הרעיון של חנה. אז הקדוש ברוך הוא מתייצב כפעם בפעם, אצל חנה וגם אצל שמואל, ויקרא כפעם בפעם שמואל שמואל, ויאמר שמואל דבר כי שומע עבדיך. שימו לב שהוא השמיט כאן מילה אחת שאמר לו אלי בפסוק ת', אלי אומר לו לך שכה והיה אם יקרא אליך, מה שקרה כרגע, ואמרת דבר השם כי שומע עבדיך. אבל בצורה פרודיאנית, לא מודעת, הוא לא מצליח להעלות את זה על דל שפתיו. ויאמר השם אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל. כן, עכשיו כאן זה דומה מאוד לנאום שהוא נאם לאלי בסוף פרק ב', בהבדל אחד שכאן הוא מדבר אל אלי בגוף שלישי. הוא אומר לשמואל את הנבואה על אלי. עכשיו זה נבואה מאוד קשה, תחשבו על זה כנבואה הראשונה בעצם בתנ״ך, בנביאים, אחרי משה, כן, לא, לא רוצה להשתמש במילה הנבואה הראשונה כי זה לא נכון. יש לנו הקדוש ברוך הוא נגלה אל דבורה וליהושע, אבל הוא לוקח כאן אדם, ילד קטן, שצריך להתמודד עם הרב שלו, שזה מקור הסמכות, זה לא רק רב, זה האבא והאימא שלו. ובעצם לומר לו, מי שראית שהוא היה כל עולמך, הוא בעצם חי על זמן שאול. אתה צריך לתפוס את הנפח שלך בעצם, אתה צריך להפסיק להתבטל כלפיו, כי הוא כבר עובר, הוא משהו כבר שמודח, כן, שיסולק, ואתה האוטוריטה שתבוא ותגיד לו את זה. זה נבואה מאוד קשה. ויאמר השם אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל, אשר כל שומעות תצילנה שתי אוזניו, כן, תצלצלנה. ושוב, יש לנו כאן את השורשים הכפולים, של כמו מכבדה יכבד ובוזה יקלו, שזה שורש כלל, תצילנה, שורש צלל, כן? אפשר לעשות על זה מחקר, כתבו על זה גם. לפעמים אתה קורא את המילה ואתה שומע את הצליל שהיא אומרת לך. תצילנה, תסתכלו על הדגש בלמד וזה מצלצל, המילה עצמה מצלצלת אם נותנת לך את הדגש שלה. ביום ההוא אקים את אלי, אל אלי, סליחה, את כל אשר דיברתי על ביתו, החל וקלה. כלומר, מאותו יום שבו הוא יפסידו במלחמה, בפרק הבא, ויגלו וכו', ועד חורבן שילו, וגם אחר כך. החל וקלה, עד בעצם שהוא יסולה, כמו שראינו, בתקופת שלמה, כן? והגדתי לו, כי שופט אני את ביתו עד עולם,
באבון אשר ידע, כי מקללים להם בניו, ולא חיה בה. ולכן נשבעתי לבית אלי. אם יתכפר אבון בית אלי בזבח ובמנחה עד עולם. כלומר, אתם חשבתם שהעיקר זה הזבח או המנחה? אז welcome to תורת הנביאים. זה יהיה המוטו של הנביאים כל הזמן. החפץ להשם בעולות וזבחים, וחיציוויתי את אבותיכם בהוציא אותם מארץ מצרים לדברי עולה וזבח. למה נירוב זבחיכם יאמר השם? וכבר לשניים האלה, לחופני ופנחס, אני אומר, לא רוצה את, את הקורבנות, ואל תחשבו אי פעם שזה יכול להועיל לכם. שהקורבן זה איזשהו אתנן שאתם ניתנו לקדוש ברוך הוא ויעזוב אתכם, ממש לא. אגב, חז"ל מבינים פה שאם כתוב חי השם, כן, נשבעתי לבית אלי, אם יתכפר עוון בית אלי בזבח ובמנחה עד עולם, אז בזבח ומנחה הוא לא דלא מתכפר, אבל בתורה ובגמילות חסדים הוא כן מתכפר. כלומר, חז"ל ככה באים וטוענים שיש קומה מעבר, שהקדוש ברוך הוא בעצם מדבר על הקומה הנמוכה. אבל יש קומה מעבר. חז"ל מדברים על אביי ורבא, שאחד מהם בא מבית אלי, הוא באמת נפטר בקיצור ימים. חז"ל אומרים שהפתרון היה ללמוד תורה. ללמוד תורה כן היה מאריך את הימים, כי זה כן עוזר. והרד"ק אפילו באמת פותר כאן איזושהי בעיה פילוסופית, כן? זה כבר פעם שנייה, נדמה לי, בספר שמואל, ולא, אנחנו רק בפרק ג', שיש כאן פוקד נבון אבות על בנים. הקדוש ברוך הוא מעניש כאן את כל הדורות, רק בגלל שהאב הקדמון אני, בא. עכשיו, אם הוא היה מרחיק אותה מהכהונה, בסדר, אז כהונה זה פלוס, אתה לא מקבל את האות האבירים הזה כי חטאת, כי האב הקדמון חטא. אבל הוא מעניש אותם בקיצור ימים ושנים. שואל הרד"ק איך זה אפשרי? עונה הרד"ק, בדיוק זו הדרשה של חז"ל, היא עונה בדיוק על זה. מי הם אותם ילדים של אלי שלא זוכים לאריכות ימים ושנים? אלה שהם לא כיפרו בתורה ובגמילות חסדים. אבל אלה שכן יעשו תורה וגמילות חסדים, להם זה כן יועיל. כלומר, בעצם הוא בצורה יפה ונוליינות כזאת פותר בזה גם בעיה פילוסופית. הוא לא מעלה את הבעיה במלוא חריפותה, כן, אבל יש כאן בעיה, זה כבר פעם באמת שנייה. אגב, סתם כהערה, כשאנחנו מתייחסים לבעיה כבעיה פילוסופית, אנחנו רגילים לחשוב על הכל כמכלול אחד, אבל הרבה מאוד פעמים עיקרון פילוסופי נכון רק בספרים מסוימים, ולא נכון בספרים אחרים. אני מתחיל לחשוב שבספר שמואל יש כאן עיקרון של פוקד עוון אבות על בנים, כן? הוא לא נצמד לעיקרון העל הזה שהקדוש ברוך הוא לא עושה את זה, שאנחנו מכירים בדרך כלל. זה כבר פעם באמת שנייה שזה כן קורה. וישכב שמואל עד הבוקר. ויפתח את דלתות בית השם. תשימו לב שגם פה הוא לא רוצה, מה זה ויפתח את דלתות בית השם? כלומר, יש פה את שמואל הנביא, ושמואל הנביא מנסה להתנתק מהתפקיד שלו, ולברוח מהבשורה שיש לו לעולם, כן? הקדוש ברוך הוא מטיל עליו את העניין הזה של התפקיד, והוא לא רוצה. ויפתח ושמואל ירא מהגיד את המראה אל אלי. שמואל רוצה להיות המשרת, הלאה. ויקרא אלי אל שמואל, את שמואל, ויאמר שמואל בני ויאמר הנני. ויאמר מה הדבר אשר דיבר אליך, אל נא תכחד ממני, כה יעשה לך אלוהים וכה יוסיף, אם תכחד ממני דבר, מכל הדבר אשר דיבר אליך. כן? יש כאן, באופן עקרוני יש כאן שבועה, אבל יש במפרשים, נדמה לי שוב ברד"ק, שאלי רומז לו, כה יעשה לך אלוקים ולא יוסיף, בדיוק מה שהוא עושה לי. כלומר, לי יש שני ילדים בעייתיים, חופני ופנחס, ולך גם כן יהיה את יואל ואביהם, שהם גם לא הלכו בדרכה, וגם אתה תצטרך בעצם למצוא את שאול כמחליף, כי הילדים שלך לא יוכלו ללכת. אבל זה לא פשט הכתובים, כן? בפשטות בסך הכל הוא בא ואומר לו, אני משביע אותך שתגיד לי את הכל, אם תכחד ממני דבר, מכל הדבר אשר דיבר אליך, ויגד לו שמואל את כל הדברים ולא חיחד ממנו, ויאמר, השם הוא הטוב בעיניו יעשה. ובאמת אפשר להסתכל על הפסוק הזה בחיוב ובשלילה, ואני חושב ששני הדברים נכונים גם יחד. מצד אחד קבלת הדין המוחלטת, וזה מאוד מאפיין את האדם המתבטל. כן, את האדם שמשתחווה, ויש לו קבלת דין
אז אופס, כן, מיד מקבל את, את הדין כמו שהוא, ואומר, אוקיי, קיבלתי. יש בזה יופי מאוד גדול. ראו את זה במירון, למשל, בציבור החרדי, שזה מאוד תזה שולטת, מתודה שולטת, שבעצם האדם לא קיים כל כך מול הקדוש ברוך הוא, אלא הוא, הוא מתעיין, ובאמת רואים את קבלת הדין, את צידוק הדין, הוא מאוד טבעי, כן? כולם מדברים, הקדוש, השם נותן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. מצד שני, זה בדיוק הבעיה, כן, עם האופי של אלי, כי ברגע שאתה מעיין את עצמך, אתה לא מנסה להילחם, ואתה מקבל את כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה גם לא מנסה להילחם לא בילדים, ולא, הכל בעצם מציאות. כמו שהיום אומרים, כן, מירון זה מציאות, אצל הערבים הרבה מאוד פעמים יש תפיסה כזאת, דתית, ש... שהכל זה גזירה משמיים, אני נוהג כמו משוגע, ואם הקדוש ברוך הוא ירצה, אז יקרה לי משהו. אני לא אקח קורונה, חיסון הקורונה, ואם הקדוש ברוך הוא ירצה, אני אדבק, ואם לא, לא. זו תפיסה, והתפיסה הזאת מובילה בעצם לחוסר אחריות של האדם על המעשים של עצמו, וזה אולי גם מה שקורה פה. אני רוצה עוד שלוש מילים להקדיש, בעצם יש לנו פה את ההקדשה מ... לנביא, נכון? זה פרק ההקדשה. אם אנחנו מכירים את ישעיהו, אז ההקדשה שם היא לא בפרק א', היא בפרק ו', כן? באותו קדוש, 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 יש שם צבקות, כן? שהוא שולב מלא עם תאיכל, הוא רואה את כל ההקדשה הזאת. אצל ישעיהו. ירמיהו זה בתחילת הספר מיד, כן, בטרם יצורך בבטן ידעתיך, משה רבינו זה במעמד הסנה. אם אנחנו רוצים לבדוק, כאן אני הולך בעקבות פרופסור סימון, אם אני רוצה לבדוק בכל התנ״ך איזה דגם קלאסי להקדשה, אני יכול לבוא ולומר שלכל הקדשה יש כמה וכמה מאפיינים. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא ייכנס בדברים עם הנביא, משה, שאלו, יסמן לו בסנה, שהסנה בוער והסנה איננו הוקל, ואז משה יאמר, אסור ענה ויראה. כלומר, יש כאן איזשהו משהו שמפריע לראיית הצון של משה, ותופס את תשומת הלב שלו. אחר כך הקדוש ברוך הוא יתגלה אליו, אחר כך הקדוש ברוך הוא ישלח אותו, כן? אחר כך משה יירתע, זה תמיד חלק מהטלת התפקיד, כן? אחר כך הוא יבוא ויאמר, לא, לא, אל תדאג, כי יהיה עמך, וזה לך האות, כי שלחתיך. לפעמים הקדוש ברוך הוא יבוא ויאמר, לא את כל השלבים האלה, אבל הוא יאמר, אני ראיתי את עוני בני ישראל אשר במצרים, ואת זעקתם שמעתי מפני נוקסיו, כלומר, יש איזושהי השתתפות, ואת זה אנחנו מכירים בעצם הרבה בנביאי ספר שופטים, כן? הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני רואה, כן, בא עם ישראל מתפלל עליו, אז הקדוש ברוך הוא לא יכול לעמוד בשבעת עמו ומושיע אותה. כך זה אצל משה, כך זה למשל אצל גדעון, כן, הוא חובט חיטים בגת, פתאום הוא רואה איזה מראה, ואז הוא אומר לו מי זה, ואז הוא אומר לו, אם יש השם בישראל, איך הגענו למצב כזה? אז הוא אומר לו, לך בכוחך זה והושעת את ישראל. חוסר רצון להיענות, ואף על פי כן. אצל ירמיהו, אצל ישעיהו, אפילו קצת צריך לזכן. כן, כל המקומות האלה, את אותו דגם תמיד. אצלנו, לכאורה, אין אף אחד מהדברים פה. אין פה שליחות. מה השליחות? למי? למה? זה... בהקדשה עצמה אין שליחות, כן? במקרה, הוא אומר לו נבואה ספציפית על אלי, שהוא כבר חזר עליה. אין פה הרתעות, למרות שהייתי מצפה שיהיה לו קשה, אבל הוא לא מביע את זה. אין פה אף על פי כן, יהיה עמך, אין פה אות, כן? אין פה שום דבר. לכן היה מקום לבוא ולהסתכל שכביכול, אין פה בעצם דגם קלאסי של הקדשה. מצד שני, כן יש פה. אתם רואים את זה בתחילת הפרק ובסוף הפרק. ציינו את זה. דבר השם היה יקר בימים ההם אין חזון נפרץ, והסוף הפרק, לא קראנו את השני פסוקים, שלושה פסוקים האחרונים, ויגדל שמואל והשם היה עמו, ולא יפיל מכל דבריו ארצה, וידע כל ישראל דן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל לנביא להשם, כן? שמואל הופך לנביא, כן? לנביא, מה שהוא לא היה עד עכשיו, הוא היה נער משרת, בתחילת הפרק,
נער שמואל משרת, עכשיו הוא ויגדל, הוא כבר לא נער, והוא נביא, ויוסף השם להיראות בשילו, כי נגלה השם אל שמואל בשילו בדבר השם. לא רק הדמות הפרסונלית שלו הופכת לנביא, אלא כל מעמד המקדש או המשכן מקבל משמעות. כל אותו מקום של שילו, שלא שמענו עליו בכלל בספר שופטים, והוא היה מוזנח, והאלטרנטיבה של פסל מיכה הייתה יותר טובה, פתאום, גם אחרי שאלי כבר פסה, וגם אחרי שאלי כבר יורד מבמת ההיסטוריה, יש קביעות, ומישהו נכנס וזוכה להשרות פה שכינה בשילו, כי נגלה השם על שמואל בשילו בדבר השם. אז מצד אחד, אין פה את סממני ההקדשה הקלאסיים שיש בדרך כלל בנביא, מצד שני, ברור שיש פה שליחות, כן? כי הפרק עצמו מנגיד בין תחילתו לבין סופו, בין האין חזון נפרץ לבין הפריצה של הנבואה כלפי חוץ. הוא מעלה את כבודה של הנבואה, ושילו, כן, בכלל, אבל לא לאורך זמן, כי אנחנו נראה מיד הרגע. את כבודה של הנבואה, כן, הוא בעצם מוליד את הנבואה, כן? מה שלא עשה אף נביא לפניו, וגם אחריו, הם כבר רק חיים את זה, כן? כי זה כבר... את לא מוצאת למשל, כשנגיע למלכים, את רואה שם בני הנביאים, יש כתות של נביאים, יושבים שם בלי סוף, חזל מדברים על כפליים כיוצא מצרים נביאים, שלא נכתבה הנבואה שלהם, כי היא לא מעניינת, כי היא לא לדורות. אצל שמואל זה כל כך ראשוני, שאין, אפילו הוא בקושי, כן? אפילו הוא לא, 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 לא מצליח. טוב, ויהי דבר... עכשיו, יש ביטוי בספרי ששמואל הוא רבן של נביאים, כן? כלומר, הוא הרב של כל הנביאים. בדרך כלל אנחנו רגילים לחשוב את זה על משה, כי הרמב״ם הרי מונה... אבי הנביאים, כן? כי הרמב״ם מונה את הנבואה שלו ברמת על, מעל ה... אבל יש ביטוי נקודתית בתוך הנביאים על שמואל שהוא אבי הנביאים, כן? ברמה הנמוכה יותר, שאף אחד לא מגיע למשה, שמואל הוא אבי הנביאים. טוב, ויהי דבר שמואל לכל ישראל, ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה, ויחנו על האבן העזר ופלישתים חנו באפק. אז יש לנו כאן, מי שמתחיל ללמוד את ספר שמואל, תמע מה פתאום הגיעו הפלישתים, אבל כמו שאמרנו בשיעור הראשון, הפלישתים מעולם לא עזבו אותנו. הפלישתים מפרק ג' בספר שופטים, ליוו את כל תקופת שמשון, כן? וליוו את התקופות שאחריו, לא כל כך ברור מי אחריו, כן? אם זה פסל מיכה או לא ברור מתי זה בדיוק היה, אבל אנחנו ברציפות, כל סיפור מגילת רות וכל סיפור הפלישתים החזקים, זה כל הזמן אותה תפאורה. ציינתי כשהתחלנו את הספר, שבעצם אין שינוי אמיתי בין ספר שמואל לספר שופטים. כי גם האויבים הם אותם אויבים, לא קרה כלום בין שמשון לבין המלחמה הזאת. כן? לכן בעצם המלחמה הזאת זה עוד אחת מהקרבות עם הפלישתים, זה לא משהו מיוחד. כמובן שזה בא להגשים את הדבר השם, אבל באמת אין כאן איזשהו שינוי שהפתעה או משהו כזה. ויחנו על האבן העזר ופלישתים וחנו באפק. אז מקובל לחשוב שזה בעצם האזור, יש באזור מבצר אנטיפטרס בראש העין, עכשיו פתחו שם פארק חדש, זה האזור של המלחמה הזאת. צריך לזכור שהפלישתים חונים רוב הזמן על החוף, הם, אמרנו, הם באו מקרטים, מאיי יוון, הם מפליגים, כן? כנראה בתוצאה מאיזשהו רעש, הם מפליגים לכל מיני כיוונים, נוחתים גם בחוף הישראלי, עזה, אשדוד, אשקלון, כל ערי החוף, ולאט לאט מתקדמים. גם בפרק הזה, במיוחד אצל שאול, הם יעיזו להגיע לגלבוע. ממש למקומות רחוקים. עוד נדבר על המסדרון, ראינו את זה בספר יהושע, שהיה להם דרך שכם. היה שם אזור שהיה פרו-פלסטיני, פרו-פלישתי, כן, נתן להם איזשהו גיבוי. ופלישתים חנו באפק, כרגע אנחנו קצת פנימה, לא על הים, אלא ראש העין, מקורות הירקון.
וירחו פלישתים לקראת ישראל, ותיטוש המלחמה, וינגף ישראל לפני פלישתים, ויקו במערכה בשדה כ-4,000 איש. כן? אם אני מוציא את סיפורי פילגש בגבעה, ששם היו הרוגים בהרבה מאוד, זה כמות מאוד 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 מפחידה. כן? באי נהרגו בודדים, וכאן נהרגים כזאת כמות. ויבוא העם אל המחנה ויאמרו זקני ישראל, למה נגפנו השם היום לפני פלישתים? אבל תזכרו, תשבו את האי ותראו את ה... אני לא באמת חושב שזה אותו דבר, האי זה היה קרב ראשון, וכאן זה קרב 100. אבל הם אפילו לא חופרים לתוך עצמם לחפש את סיבות אחרת, אלא הם מיד אומרים, נקחה לנו אלינו משילו את ארון ברית השם, ויבואו קרבנו וישענו מכף אויבינו. אתה ממש יכול להרגיש את, כן, את המזל, או את ה... איך קוראים לזה? את הקמאה, כן? שמגיע איתנו למחנה, וזה בטוח הקלף המנצח. הוא גורם להשראת שכינה, והוא יבוא וינצח. מה שהם לא יודעים, זה שהארון באמת גורם להשראת שכינה, אבל השראת שכינה לא חייבת להיות טובתך. חלילה, כן, השואה הייתה בהרבה השראת שכינה, אבל היא הייתה השראת שכינה נגטיבית, כן? שאני יודע, ארחיב על זה בפעם הבאה, אבל אתה, עכשיו קורא בדיוק ספר על השואה, אתה רואה את השנה האחרונה, וזה אני מסיים, של מלחמת העולם השנייה. הנאצים הובסו בחזית המזרחית. חסר להם רכבות ברמה כזאת שהשר, החימוש שלהם מסתובב כדי... ובהונגריה כל הרכבות מלאות ומלאות יהודים, לפנות אותם לאושוויץ. זאת אומרת, אתה רואה שאין בזה שום היגיון, אלא יש פה השראת שכינה, נקרא לזה חלילה שלילית, כן? היא נגדך. אז כשאתה מביא את הארון, הקדוש ברוך הוא, אתה יוצר פה באמת מקדש והשראת שכינה, אבל חלילה, אם אתה לא ראוי לכך, ואתה רקוב, ואתה חושב שאתה תשתמש רק בארון, כמו בזבח במנחה בפרק הקודם, כדי לנצח, אז הדברים לא, לא טובים, ואנחנו נמשיך עם זה, עם המלחמה הזאת בפעם הבאה. ערב טוב.